איך עושים את זה? זה נשמע כמעט בלתי אפשרי, נכון? אפשר. תסמכו עליי שאפשר. אתן מתחילות לייצר שגרה חדשה שמתאימה למקום ולתנאים שבו אתן נמצאים וחיים כרגע. אני אלמד אתכן היום 3 עקרונות, ואתן דוגמאות שיכולים לעזור. לעיקרון הראשון קוראים לייצר סדר יום חדש. מה זה סדר יום חדש? סדר יום חדש זה שעה קבועה שקמים בה, לא נמרחים במיטות או על המזרונים, מתלבשים, לא נשארים בבגדי שינה כל היום, וקובעים ביום תחנות קבועות, תחנות של אוכל, תחנות של לימוד, תחנות של מנוחה, בשעה שהולכים לישון, במיוחד לקטנטנים, לא לוותר על הטקס של הליכה לישון, זה מאוד חשוב לביטחון וליציבות שלהם.